אז ערב טוב וחנוכה שמח, הסיפור המרכזי, ישראל בדרך להרחיב את מעגל השלום, פעם נוספת, הפעם עם מרוקו. בואו נצפה בדברים שאמר ראש הממשלה בעניין לפני זמן קצר. אני מבקש ראשית להודות לנשיא טראמפ על המאמצים הכבירים שלו להביא שלום לישראל, ואני מבקש להודות לך, הנשיא טראמפ, על כל הדברים הגדולים שעשית לעם ישראל ולמדינת ישראל. אנחנו לעולם, לעולם לא נשכח זאת. אני מבקש להודות למלך מרוקו, המלך מוחמד השישי, על החלטתו ההיסטורית לעשות שלום היסטורי עם ישראל. בין מרוקו ובין ישראל יש קשרים אדוקים, בין מרוקו והעם היהודי יש קשרים אמיצים במשך כל התקופה החדשה. כולם מכירים את היחס החם של מלכי מרוקו והעם במרוקו ליהודים, לקהילה היהודית שם. מאות אלפים מקהילה הזאת, מבני קהילה הזאת, עלו לישראל, והם משמשים גשר חי בין העם במרוקו והעם בישראל, גשר של אהבה ואהדה וחיבה ומסורת. ואני חייב להגיד שהבסיסים האלה, הבסיס המוצק הזה, בעצם מהווה את היסוד שעליו אנחנו בונים את השלום הזה. אנחנו נקים, קודם כל, מחדש, משרדי קישור בין ישראל ומרוקו, בישראל ובמרוקו, ואחר כך נפעל במהירות האפשרית לכונן יחסי שלום דיפלומטיים מלאים. אנחנו גם נפעיל קו תעופה ישיר בין מרוקו לישראל, ישראל ומרוקו, וזה ייתן עוצמה נוספת לגשר הזה, ויהיה כאן שלום חם מאוד. אני יכול להגיד שבחג חנוכה הזה יש לנו אהבה והיא תנצח. יש לנו שלום והוא כבר מנצח. כן, אז אלה הדברים שאמר ראש הממשלה לפני זמן קצר. הסיפור המרכזי, מתחילים. הערב בסיפור המרכזי, לקראת הרחבת מעגל השלום, מרוקו וישראל בדרך לכינון יחסים. הזיגזג של השרים, סגר חנוכה ירד מהפרק, הגבלות יוטלו כששיעור ההדבקות יעלה. בג"ץ שוב מתערב בעבודת הממשלה, השופטים הורו למנות עד סוף החודש מנכ"ל קבוע למשרד המשפטים. צה"ל מסכם שנה אזרחית, הרמטכ"ל כוכבי חושף, תקפנו כ-500 מטרות בכל הזירות. נצרות בבתי הספר, ילדי ישראל לומדים על ישו בשיעורי היסטוריה. וגם, פרסום ראשון, המשטרה לא אוכפת את חוקי המסתננים. מיד הפרטים. הסיפור המרכזי, מתחילים. הסיפור המרכזי, אנחנו מתחילים ברקע העלייה של התחלואה בנגיף הקורונה. אנחנו כעת רוצים לצרף את פרויקטור הקורונה, פרופסור נחמן אש, לראיון ראשון. ערב טוב, פרופסור אש. ערב טוב, חנוכה שמח. חנוכה שמח. אז למעשה היום הממשלה החליטה שלא להחליט וביטלה את המלצות הדרג המקצועי להטיל סגר כללי בחנוכה כדי לבלום את התחלואה. אתה חולק על ההחלטה? היום התקבלה החלטה חשובה מאוד לבריאות הציבור בישראל, וזה כאשר התחלואה תעלה, אנחנו נטיל ריסון מהודק. זאת הייתה המלצה שלנו מלכתחילה, כאשר היו דיונים בקבינט. לאורך הדרך נבחנו אופציות שונות, כמו העוצר הלילי והגבלות אחרות בחנוכה, ואני שמח שבסופו של דבר התקבלה החלטה נכונה של ריסון יותר מהודק, כאשר התחלואה תעלה. כן, אבל זה די צפוי שהתחלואה תעלה לרף ה-2500 נדבקים ביום, כי כרגע אנחנו רואים שחרור נוסף של המשק, אנחנו לא רואים הטלת מגבלות, אז למה למעשה שהתחלואה תיעצר? זה משהו שאתה שלם איתו? זה נכון שצפוי שהתחלואה תעלה, גם בלי הפתיחה של המשק, אנחנו רואים את המגמה הזאת כבר כמה ימים. יש פה על המוזניים שיקולים, גם כלכליים, גם חברתיים, בסופו של דבר ההחלטות הן של הקבינט והממשלה. אני מעריך שאם ההחלטות יתקיימו כפי שהתקבלו היום, אנחנו נוכל לרסן את התחלואה כאשר היא תעלה, ולהמשיך הלאה לכיוון האופק של החיסונים. תראה, פרופסור אש, בניגוד לקודמך בתפקיד, ניכר מאוד שאתה
יותר אחראי, ובאמת עניין התחלואה יותר עומד לנגד עיניך. מומחים ששוחחנו איתם היום צופים שהתמותה בעקבות ההמתנה בכניסה לריסון או מעודק או לסגר, היא תעלה במאות נפטרים נוספים. לא כדאי אולי שתרים דגל אדום כבר עכשיו? הדגל האדום הורם היום, והתקבלה החלטה שנועדה למנוע את המספרים האלה שציינת. אני לא מעריך שנגיע למספרים האלה לאור ההחלטה היום. כמו שאמרתי, יש שיקולים שונים. מביאים לשולחננו את השיקולים הכלכליים של הסוחרים שמאבדים את פרנסתם. צריך לקחת גם את זה בחשבון. יש שיקולים חברתיים שונים. יש גם שיקולים רפואיים שונים על פגיעה בטיפול במחלות אחרות. אז אנחנו מנסים לקבל את ההחלטה הכי מאוזנת, ואני חושב שהתקבלה החלטה טובה היום. כן. החיסונים הראשונים כבר הגיעו לישראל, עוד החודש צפויים להתחסן, אבל יש גורמים ככה באוכלוסייה ואפילו רופאים שאומרים לציבור עדיף לא להתחסן, מעין קולות כאלה. מה אתה חושב עליהם והאם אתה בעצמך מתכוון להתחסן? אז קודם כל, בוודאי שאני מתכוון להתחסן, ואני אתחסן בין הראשונים אני מקווה. החיסון הוא חשוב מאוד בתנאי שבאמת מסה נכבדת של אזרחי מדינת ישראל יתחסנו. ראשית אני מודה לראש הממשלה, לשר הבריאות, על שעשו את המאמצים הגדולים והביאו את החיסונים אלינו. ועכשיו המטרה שלנו לחסן את מרב האוכלוסייה כדי שנוכל לפתוח את המשק, נוכל לחזור לחיים סבירים. עד אז אסור לשכוח, הקורונה עדיין כאן ואסור להיכנס לאסק, אווירת סוף קורס כן. בעניין הקורונה. כן, זה באמת מה שאנחנו רואים לצערנו. כמה זמן להערכתך הקורונה עוד תישאר איתנו ותשפיע בצורה משמעותית על אורח חיינו? אני מעריך שהקורונה תישאר עוד הרבה זמן, אבל המגפה תחלוף כשנחסן מסה נכבדת של האזרחים. אני מעריך שזה יקרה עוד כמה חודשים, זה תהליך שלוקח זמן עד שנגיע למרב האוכלוסייה. אבל רואים את האור בקצה המנהרה, אין ספק. בכמה חודשים שנותרו על פי הערכות שלך, האם יש מנוס מסגר? כמו שציינתי, על פי החלטה היום, אנחנו, אם נגיע למספר של 2,500 מאומתים ביום, נפעיל את הריסון המעודק. אני מקווה מאוד שאם הריסון המעודק יתקבל ואנשים יפעלו לפיו, על פי הנחיות, לא נגיע לסגר. הריסון המעודק, אנחנו עושים אותו כדי לשמר את החינוך, כדי לשמר את יכולת העבודה בלי קבלת קהל, כדי שלא יהיה צורך למגבלות של 1,000 מטר ודברים כאלה שעשינו בעבר. כן. אם כולנו נקפיד, אני משוכנע שלא נגיע לסגר. פרופסור נחמן אש, מנהל מגן ישראל, תודה רבה, ובעיקר המון בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה, חג שמח. ומהקורונה אנחנו חוזרים להסכם שפורסם הערב, מצרפים אלינו מהאולפנים שלנו בקריית אתא את בועז גולן. בועז, ערב טוב. ערב טוב, אלל. צונאמי מדיני. אנחנו מדברים... כן. כן. אז באמת בואו תעשה לנו סדר בדברים. ראש הממשלה מסתמן עבד על ההסכם הזה, ולפי מה שאנחנו מבינים, ייתכן וגם סעודיה תצטרף. כן, אבל אתה יודע, אולי צריך לדבר על כל מה שקורה מסביב, וזה הפעילות של ראש הממשלה בנימין נתניהו. כי יש כאלה שאומרים שהוא עסוק כל הזמן בחקירות שלו, ומה שאנחנו רואים בעצם שראש הממשלה לא עסוק בכלל בתיקים שלו, הוא עסוק במיליון דברים אחרים, בין השאר, כל ההסכמים האלה שנרקמים, אתה מדבר גם על סעודיה, וזה משהו שאנחנו שומעים שהוא נמצא על הפרק, אנחנו יודעים שהוא נמצא על הפרק, גם אותה פגישה חשאית שדיברו עליה לאחרונה, שראש הממשלה היה שם, אז אנחנו מבינים שזה חלק מכל הדברים שעומדים להתרחש. אגב, זה יקרה גם בממשל ביידן. כן. לא צריך לדאוג מהעניין הזה, כי אף אחד לא יעצור הסכמי שלום שנרקמים בין מדינות, ואנחנו יודעים שיש עוד כמה וכמה מדינות שנמצאות על הפרק, אבל אני חוזר לתחילת הדברים שלי, ראש הממשלה שאומרים שיש כאלה בשמאל שמנסים לומר שהוא עסוק בתיקים שלו, יש לו אפילו זמן לעשות סרטון וקליפ עם עדן בן זקן למען זקנים בישראל, ואנחנו רואים כמה ראש הממשלה שמתעסק באיראן ובחיזבאללה ובהסכמי השלום, עסוק בהכל,
ובעיקר לא בעצמו. כן, בוא, אז אני רוצה להראות גם לך וגם לצופים שלנו קטע מתוך מה שאמר ראש הממשלה בנימין נתניהו בראיון מיוחד לערוץ 20, שספק רמז לקראת ההסכם המתגבש. בואו נראה. ודיברת על הפוטנציאל, אדוני ראש הממשלה, יש עוד הסכמים בדרך? בוא נגיד ככה, אם אני אגיד לך שכן, אז זה לא רלוונטי עד שהם לא יגיעו. ואם אגיד לך שלא, אז אני אשקר. לא רוצה. בועז, רמז או לא רמז? אמר. אמר חד משמעית. מה צפוי לנו בתקופה הקרובה, לפי הערכות שלך, מבחינה מדינית? תראה, ראש הממשלה ממשיך לעשות, ככל שביכולתו לרקום עוד ועוד מדינות, אנחנו יודעים על כך. שמת לב היום בדברים של ראש הממשלה ממש לפני שעה קלה, איך הוא פרגן לנשיא ארצות הברית, אפשר לומר, היוצא דונלד טראמפ, הנשיא שיסיים עוד את תפקידו, שמת לב אבל איך הוא פרגן לו, וראש ממשלה שמפרגן בצורה כזאת, בצורה באמת אמירה כזאת חזקה לנשיא שעומד לסיים את תפקידו, בזמן שהנשיא שעומד להיכנס לתפקידו, ביידן, שומע את הדברים ויודע ושומע את הפרגון, זה ראש ממשלה שבטוח בעצמו גם במהלך היחסים שצפויים להיות לו עם הנשיא ביידן. זה ראש ממשלה שלא חושש לומר את הדברים, ואנחנו יודעים שיש אינטריגות ויש כל מיני עניינים בין ביידן לטראמפ. ראש הממשלה לא נכנס בתוך המשחק הזה, הוא שם את כל הדברים על השולחן, הוא מפרגן מאוד לנשיא טראמפ עם רמז עבה לביידן. אנחנו רוצים אותו דבר, רוצים כן. להמשיך לפרגן גם לך, תהיה איתנו בעניין הזה, וזהו בעצם הפעילות החזקה של ראש הממשלה בנושא המדיני. אני מזכיר לך הלל, בידוד מדיני אמרו על ראש הממשלה, אז אולי אפשר לומר ביבי מדיני. כן, אם יש דבר שכמובן גם היום אנחנו שומעים בקרב מפלגות השמאל ופוליטיקאים, גם מהצד השמאלי של המפה, זה באמת הרבה פרגון לכל מה שנוגע לפעילותו המדינית של ראש הממשלה נתניהו. בועז, תודה רבה. תודה. כן, ומהנושאים המדיניים לנושאים הפוליטיים הפנימיים כאן אצלנו בארץ ישראל, אתרה גרמן, כתבת פוליטית מקור ראשון, ערב טוב. ערב טוב, חג שמח. אז חנוכה שמח, איפה באמת תופס את הזירה הפוליטית כעת? היה יום יחסית רגוע אחרי סערת סער, והערב ההסכם המדיני, כמו שאמרתי, ברכות גם בצד השמאלי של המפה, גם בקרב יריביו של נתניהו. ממש, ואם המקום הפוליטי והמקום המדיני ככה מתחבר, אז כשאתה אומר אולי מהצד השמאלי של המפה, אז אפילו גדעון סער, אולי לפחות לפי הליכוד, כן השבוע, ששמו אותו ככה כחלק מגוש השמאל, אז גם גדעון סער הערב מברך על ההסכם הזה, ועל הכינון יחסים, ועל הנורמליזציה עם מרוקו. גנץ ואשכנזי, כמובן, גם הפעם לא הודכנו על ידי נתניהו לשכתו. לפני דקות ספורות הם מוצאים הודעה שהם הולכים, שהם הודכנו על ידי הבית הלבן בביקור האחרון של גנץ שם, והם כמובן מבהירים שהם לא שמעו את זה מהטוויטר ולא למדו את זה מהציוץ של טראמפ, אלא ידעו את זה קודם לכן, כולל היום, שהם על ידי גורמים אמריקנים. אבל זה רק מבהיר לנו עוד יותר שבאמת היחסים בין גנץ לבין נתניהו בנתק, אין שם שום מגעים, לפחות לא ביניהם, אולי כן. מאחורי הקלעים עם אנשיהם. מה צפוי לנו בשבוע הבא? אנחנו יודעים שהחוק לפיזור הכנסת צפוי לעלות בקריאה ראשונה. עד כמה באמת יש התכנות שאולי כבר בשבוע הבא הוא יעבור גם בקריאה שנייה ושלישית? אני חושבת שבכלל התחלנו את השבוע הזה גם באיזה אווירה דמדומים. כאילו זה היה איזה סוג של אנחנו באמת מחכים עם פיזור הכנסת, אבל בסדר, הוועדה החליטה, כמובן, השבוע, ביום שלישי בבוקר, ה-16/3, ג' בניסן, שזה תאריך הבחירות, אבל באמת כל הכוחות מרוכזים, לא לשבוע הבא, אלא ל-23 בדצמבר, יום רביעי, בעוד שבועיים פחות יום. זאת אומרת, שגם אם בסוף ההצעה תעבור ביום שני הקרוב בקריאה הראשונה, עדיין יש לה עוד קריאה, עוד עבודה בוועדה, זה עדיין לא אומר שהכנסת תפוזר. ברקע אנחנו שומעים הרבה על מגעים לפשרה, וגם זה מחבר אותנו לשר. מאוד יכול להיות שההכרזה שלו היא זאת שהקדימה את הבחירות, שדווקא דוחה את הבחירות. נתניהו לא ירצה שהוא יצבור תאוצה. למי טוב שהבחירות יידחו? בעיקר לנתניהו. אז אולי זה נתן גם איזשהו טריגר, אבל כחול לבן לא רוצים את זה. עד כמה להחלטך הוא יהיה מוכן ללכת רחוק בכדי להגיע לפשרה?
אני חושבת שאתה אומר את המילה רחוק, אז אתה בטח מתכוון למימוש הרוטציה. וזה נראה לי משהו שברור שאם כבר להעניק למישהו את בלפור, זה בטח לא לגדעון סער, אלא כבר עדיף לעשות את זה לבני גנץ, אבל זה נראה לי רחוק מאוד מהמציאות כרגע, ויכול להיות שימצאו פטנט חדש ומשהו אחר שעליו ילכו לבחירות גם אחרי, אבל מספיק שידוחים את זה, אפילו מעבירים את 2020 בשבוע הבא, עד, בפחות בממשלה, ואת 21, ואחרי זה מתחילים להתווכח בכנסת, הקרב עובר לכנסת, וגם אם יעבור 2020, אז בחודש מרץ נראה את ההתנהלות. הערכות שלך, מדינת ישראל לקראת בחירות? מדינת ישראל, ברור שהיא הולכת לקראת בחירות. השאלה, לא הצליחו להגיע לפשרה? אז אני חושבת שהגענו למצב הכי קשה, שבו השאלה היא לא האם הולכים לבחירות, אלא מי אשם בהן. וכשאתה מגיע למצב הזה, אז מלחמת האשמות היא מסואבת יותר והיא קשה יותר. ועכשיו הצטרפו למלחמה הזאת בין גנץ לנתניהו, שאולי הפציע בה גם יאיר לפיד, גם בנט וגם בטח ובטח גדעון סער והנדל ואוזר. יש פה קרב לא פשוט לנתניהו במידה וכאשר הוא יצא, ולכן סביר מאוד יהיה להניח שימצאו איזשהו תירוץ שידחוק אותם וידחה אותם. עטרה גרמן, תודה רבה וחנוכה שמח. וכעת אנחנו רוצים שוב לחזור להסכמים עם מרוקו. פרופסור אייל זיסר, ערב טוב. ערב טוב. אז עד כמה באמת משמעותי ליחסי החוץ של ישראל להערכתך, והאם ההסכם עם מרוקו שונה מהסכמים קודמים? זה מאוד משמעותי, ושוב אנחנו נשארים פעורי פה, כי בסדר, אמירות, אז פתאום גם בחרן וסודן ומרוקו ומי יודע מה הלאה, זה באמת צונמי, דבר שאף אחד לא חזה, ויש למדינה אחרי מדינה בכל זאת איזשהו אפקט מצטבר. זה לא עוד מדינה במפרץ שחוששת מאיראן וצריכה את האמריקאים ואת ישראל, זה מדינה בקצה השני של העולם הערבי, חשובה, מרכזית, עם היסטוריה, והעובדה שהיא מוציאה החוצה את הקשרים שהיו לה עם ישראל, כקשרים חשאיים היו לה שנים רבות, אני חושב נשבר מחסום הפחד בעולם הערבי מפני נורמליזציה וקידום היחסים עם ישראל. אז מה באמת השוני? כי אנחנו יודעים שתיירים ישראלים הגיעו למרוקו, בשונה מהמדינות שכבר נחתם איתם ההסכמים לאחרונה. מה באמת השוני בהסכם מול מרוקו? והאם יש אפילו היבטים ביטחוניים שעלולים ככה או לעזור למדינת ישראל בסוגיה הזאת? קשרים ביטחוניים אפילו קדמו לביקורי התיירים, ויש שנים רבות, מרוקו היא מחלוצת המדינות הערביות שכוננו קשרים ביטחוניים עם ישראל, עוד ברית הפריפריה בימי דוד בן גוריון, הפומביות. הפומביות זה הדבר החשוב. כבר ישראל היא לא הפילגש בגבעה, היא לא מישהו שמפחדים לדבר על הקשרים איתה בגלוי, מפחדים להצטלם בגלוי, שדגל ישראל יתנוסס בגלוי, בבירה המרוקנית. זה נשבר, וזה החשיבות, כי גם מרוקו, אחרי סודן, אחרי האמירויות, זה כבר הצבר מאוד משמעותי. אז מרוקו, סודן, בחריין, האמירויות, מי המדינה הבאה להערכתך? באמת סעודיה? ישנה סעודיה, ישנה אומן, ישנה טוניס, יש כמה מדינות, אבל בעצם אנחנו די גומרים כבר את הג'יבוטי, אנחנו כבר גומרים את כל המדינות הערביות, מרביתן המחרת, למעט סוריה ולבנון, ששם זה ייקח זמן. אגב, אם זה היה אפשר, בשאר כבר היה מגיע לפחות להידברות עם ישראל, הוא כל הזמן אומר שהוא רוצה את זה, לחלץ את עצמו מהמצב הקשה, אבל כמעט כל העולם הערבי כבר מצוי בתנופה הזאת. כן, אז באמת לסיום, פרופסור זיסר, איזה השלכות יש לנורמליזציה עם השכנות הרחוקות של ישראל לבין השכנות הקרובות יותר, אלה שמוגדרות כמדינת אויב? האם זה איפשהו גורם לקרע בינם לבין המדינות שעושות נורמליזציה איתנו כעת? לא, זה הדבר המעניין, כשסדאת היה חלוץ שבא לעשות איתנו שלום וביקר בירושלים, כל מדינות ערב ניתקו איתו את היחסים, הוא הוכרז כבוגד. כשמדינות כמו האמירויות, בחריין, עכשיו גם מרוקו, קודם סודן,
עושות איתנו שלום, אף אחד לא מעז לבקר אותן, הליגה הערבית דוחה את ההצעה הפלסטינית לגנות אותן, ואפילו סוריה לא מוציאה מילה מהפה, אז זה כאילו לא בטרנד, היום הטרנד, להיות אין, זה לכונן קשרים עם ישראל. פרופסור אייל זיסר, תודה רבה ששוחחת איתנו, חנוכה שמח. חנוכה שמח. היום מותר לפרסום כי צהל תקף במהלך השנה האזרחית האחרונה למעלה מ-500 יעדי אויב. עם הפרטים כעת, פרשננו הצבאי, קובי פינקלר. קובי, ערב טוב. שלום וערב טוב לכם. הרמטכ"ל יוצא הערב הזה מתוך האפלה ומגלה כמה וכמה דברים שאירעו כאן במרחב הזה בשנה האזרחית האחרונה. כך למשל מגלה הרמטכ"ל שלא פחות מ-500 תקיפות ביצע חיל האוויר בשנה האחרונה, גם במרחבים הקרובים אלינו, שברו בעצמכם, וגם במרחבים היותר רחוקים. כך אומר הרמטכ"ל לגבי המימד של הסייבר, שזו הייתה שנה מאוד בעייתית, תקפנו כמה וכמה פעמים, נקודה מאוד בעייתית במערכת הביטחון היא נקודת הסייבר, ועוד דברים מעניינים שאומר רמטכ"ל גם ביחס להסכמי השלום. רק הערב הזה שמענו על הסכם שלום נוסף עם מרוקו, ואומר הרמטכ"ל, הסכמי השלום עם האמירויות ועם בחריין בהחלט מניבים תוצאות טובות וביטחון נוסף במזרח התיכון. כך שבסופו של דבר אומר הרמטכ"ל, אנחנו חייבים גם לחמש את עצמנו, וההבטחה שלו לעצמו ולמערכת הביטחון בשנה הקרובה, עם נושא התנופה, עם תרש תנופה, אנחנו נדאג לרבע אפילו את כמות החימושים המדויקים שצריכה מערכת הביטחון ומדינת ישראל. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה נהיה עם הכתבות ועם הסיפורים המעניינים על סדר היום. יישארו עמנו. הסיפור המרכזי, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואיתנו כעת נמצא על קו הטלפון ליאור בנדור, מנהל מחלקת המגרב. ליאור, ערב טוב. ערב טוב לכם, ערב מצוין. אז אתה בעצם היית בסוד העניינים, אפשר להגיד, של כל מה שהתרחש? אני יכול להגיד לך שמשרד החוץ, אגף המזרח התיכון במשרד החוץ, ואני כמנהל המחלקה שאחראית גם על הקשר עם מרוקו, בשנים האחרונות היינו בקשר עם עשרות, אולי אפילו יותר מ-100 אנשי שיש קשר במרוקו מתחומים שונים. היינו גם בקשר עם גורמים רשמיים במרוקו. תמיד היו לנו ערוצים איך להעביר מסרים ולעשות תאומים שונים מול המרוקאים. בוא נשכח שמרוקו, היו לה יחסים רשמיים עם ישראל במשך מספר שנים, מאז הסכמי אוסלו ועד שנת 2000, שזה היה פרוץ האינתיפאדה השנייה. כן. כלומר, משנת 2000 ועד היום, במשך 20 שנה, לא היו יחסים רשמיים, ועם זאת, באמצעות העבודה שלנו, שמרנו ושימרנו את היחסים איתם, גם ללא היחסים הרשמיים. למשל, כמובן, שימו לב, זה שכ-50,000 ישראלים, תיירים, ביקרו במרוקו בכל שנה, עד עכשיו שפרצה הקורונה, כאשר מרוקו מאפשרת לאותם ישראלים להיכנס בדרכונים ישראלים, זה מראה על הכרה מסוימת. ליאור, ממש רק בקצרה, יש איזושהי מדינה נוספת בקנה שאתה יכול ככה לשתף אותנו? אנחנו מקווים שעוד מדינות ערב יקלטו את המסר ויזרמו עם הדינמיקה החיובית שמתפתחת עכשיו, בעיקר אחרי הסכמי אברהם עם האמירויות ועם בחריין. כן. תודה רבה, ליאור בנדור, חנוכה שמח. חנוכה שמח מאוד. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לפרשננו המשפטי יוסי פוקס, וגם להחזיר אלינו את בועז גולן מהאולפן בקריית אתא. למעשה היום בגץ בדיון נוסף אומר לממשלה, עד סוף החודש אתם צריכים למנות מנכ״ל למשרד המשפטים, והסוגיה המעניינת יותר זה היעדר ייצוג הממשלה. כן, טוב, שוב ושוב אנחנו פה מדברים על זה באולפן. יש מצב של דיון במעמד צד אחד. מדוע זה דיון במעמד צד אחד? משום שהיועץ המשפטי לממשלה, שאמור לייצג את הממשלה, פעם אחר פעם מייצג את העותרים נגד הממשלה. מה הכוונה? מה הכוונה? שהעותרים מבקשים, הרי תמיד, זה תמיד ארגוני השמאל, מבקשים להוציא צווים נגד הממשלה. מדוע לא ממנים מפכ"ל מיידית, מנכ"ל משרד משפטים מיידית, ההסכמים לא חוקיים, וכו' וכו'. היועץ המשפטי לממשלה אמור לייצג את הממשלה על מנת לדחות את אותם עתירות נגד הממשלה, ובפועל אומר העותרים צודקים, אומר לבגץ, תוציא צו נגד הממשלה. היום שוב, וזה בעצם כמו, תחשוב, דיון אזרחי, שבו שני צדדים, ואז העורך דין של הצד, שאמור לייצג את הלקוח,
אומר לא, אני עם הצד השני. זה באמת מה שקורה בבגץ. אגב, זו תופעה אבסורדית, בייחוד משום שהיועץ המשפטי לממשלה מסרב לאפשר לממשלה ייצוג אחר. אם הוא היה אומר, אני לא יכול להגן על זה, תביאו מישהו אחר. הוא לא מאפשר, רק במקרים נדירים. לכן אני אומר, המצב הזה הוא אבסורד. יוסי, יש שאלה לבועז גולן מהאולפן שלנו בקריית אתא, כן בועז? יוסי, כי למעשה צריך להסתכל על המערכת המשפטית שממשיכה בכל פעם לתקוע עוד יתד, לחזק עוד יותר את ה... אני אקרא לזה את ההפיכה הזאת, את הרושם הזה או את האמירה הזאת שאנחנו מחליטים. אתם לא מחליטים שום דבר, אנחנו מחליטים, אנחנו מתערבים לכם בהכל, מהכל, ואנחנו קובעים הכל. קודם כל בועז זה מדויק, השחיקה הולכת וגדלה בעידן מנדלבליט, דברים שלא ראינו קודם. אני רוצה לחדד שדווקא בעתירה מהסוג, נגיד דיברנו לא מזמן על נושא המפכ"ל. בהחלט, מפכ"ל צריך למנות, בוודאי שלא בדרך של צו, היועץ המשפטי נגד הממשלה, אבל אני בהחלט לא מבין בסיפור הזה של מנכ"ל משרד המשפטים, הרי כל אחד מבין שמדובר הרי במשרד אמון. אנחנו ערב פיזור הכנסת, אז בגץ יחייב מינוי מנכ"ל שהוא איש של כחול לבן, כדי שעוד רגע הכנסת יתפזר, ימונה שר משפטים אחרי הבחירות, ויביאו מנכ״ל חילופי. זאת אומרת, אין בזה גם שום היגיון. מעבר לדריסת הרגל והשגת הגבול כלפי הממשלה, זה גם חסר היגיון, לא ענייני ולא משפטי. כן, אז יוסי פוקס, בהחלט אנחנו רואים שהסיפור עם בגץ הולך ומסתבך מעת לעת, והמעורבות למעשה בניהול המדינה נמשך. אגב, זו אחת התקוות שלי שאולי... אם באמת הכנסת תתפזר, כמובן הרצון הוא של להמשיך אולי להימנע באמצע הקורונה, אבל אולי באמת סוף סוף תבוצע אותה רפורמה נדרשת במערכת המשפט. זה דבר הזה כבר... אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב ונמשיך גם כמובן לסקר את הנושא. ולחשוף הרבה דברים פה. מכורח הנסיבות. יוסי פוקס, תודה רבה. ולנושא הבא, ערב טוב לכתבנו, מוטי קסטל. ערב טוב, הלל. אז אתה בעצם בא אלינו היום עם סיפור די מקומם. נכון, סיפור מקומם מאוד. הורים רבים של תלמידים בבתי ספר שתחת משרד החינוך מתלוננים על תכני נצרות מובהקים בספרי הלימוד של משרד החינוך. בואו נצפה בכתבה שהכנו. לאחר שבשנה שעברה נתקלנו במיצג חנו קריסמס, בחטיבת ביניים בהרצליה, במסגרתו הוכנסו סמלי הדת הנוצרית תוך ערבוב המסורת הנוצרית בזו היהודית. שוב אנחנו נחשפים לתופעה מטרידה ומקוממת המתרחשת לאחרונה בבתי הספר. הורים רבים מתלוננים כי במסגרת שיעורי ההיסטוריה מלמדים בבתי הספר על חייו של ישו ומחדירים תכני נצרות מובהקים בדלת הראשית. לא מדובר עוד בלימוד על תקופתו של ישו או בתוכן היסטורי גרידא, כי אם בצלילה לפרטי פרטים על אמונתו ומעשיו של ישו, הבאת הבשורה הנוצרית, האדרתו של ישו, וציטוטים וקטעים שונים מתוך הברית החדשה. כל התקופה בזום, בלי ששמנו לב ההורים, מצגות של ישו, עבודות, אני רואה את הילדה מציירת דברים שקשורים לישו, מחפשת מילים עם השורש צלב, ממש ברמה של החדרת החומר בצורה הכי מזעזעת שיש, הטמעה, שמספרים להם על זה שישו היה איש של מלכות שמיים, ואת יודע, נותנים לו ככה נופח של איזה מינימום חס וחלילה הבבא סאלי, כאילו אין לנו זה, על השומרני הטוב, ומי שנותן לו סתירה, תפנה לו את הלחי השנייה. כל מיני, את יודע, ככה מושגים, וסממנים משם, מספרים על הנס הגדול שישו הלך על המים, אין שום קשר לזה שזה לשיטתו, וזו אגדה. מדברים על זה שיש עדים שראו אותו, ממש מחדירים להם את זה בצורה מזעזעת. כך לדוגמה בבית הספר מעלה שחרות בערבה קיבלו התלמידים עבודה כוללת ציטוטים מתוך דרשתו של ישו ושאלות המבקשות מהם לבאר רעיונות דתיים שונים של ישו. אושרת לוי שביתה לומדת בחטיבת הביניים מדגישה בפנינו. לא מדובר רק בבית הספר הזה, זהו מערך שיעורים שמגיע ממשרד החינוך ונלמד בחלק גדול ממוסדות החינוך. שאני מגלה שהיום משהו כמו שעה או שעתיים, גם ככה מהשעות הבודדות שיש להם, הם עברו שיעורים על ישו שוב. היום סיפרו להם על הצדיק ישו, על ההורים שלו, שאבא שלו היה נגר, והסבירו להם ממש, אין לי מילים, זה לא להאמין שגם
גם בכלל היה זה שמדברים על הנצרות בבתי הספר היהודים, מלבד לעבור על זה ולמקם אותם באיזה תקופת בית הם היו ולעבור הלאה, אבל זה שיורדים איתם לסעודה האחרונה ולורדים איתם לרזולוציות כאלה, זה מבחינתי שהאוריה, מי שרוצה להתמקצע יכול באוניברסיטה, יש כל מיני חוגים לזה, כל מיני ללמוד לתואר, כל מיני קורסים ספציפיים לזה, אבל בבית ספר, בכיתה זין, בתקופה של מגיפת מוות, בתקופה שיש מיעוט ימים להחדיר להם את זה במערכת תחת הכותרת היסטוריה, ככה להרדים את ההורים, מזעזע. הורה נוסף שבנו לומד בבית הספר הניסויי ארגנטינה בירושלים, מספר דברים דומים, החושש להיחשף מחשש שיבולה לבנו. שימו לב לקטעים הבאים שניתנו לתלמידים במסגרת אחת העבודות. יעקב הוליד את יוסף בעל מרים, אשר ממנה נולד ישו הנקרא משיח. מתחילו ללמד אותם על ישו. ברמה של יוחנן המטביל ומריה הקדושה ורוח הקודש, ואיך היא נכנסה להיריון ודברים כאלה, וציטוטים מהברית החדשה ותמונות מהברית החדשה והכל. אני מוצצתי מבפנים משהו. לא זכור לי בתור... תלמיד בעצמי שהרחיבו איתי ככה בגיל הזה על ישו ועל מרים מריה הקדושה ועל יוחנן המטביל, אלא תהינו שנת 00 לספירה, ישו מת, נולד, נגמר, סיפור, וממשיכים הלאה בציר הזמן. בתוך בית ספר שהוא בעצם מאומן ממשרד החינוך, מתוקצב על ידי משרד החינוך, שיעשה כזה עבודה, השאלה היא בכלל, האם הבית ספר הזה אי פעם עשה עבודה של 30 עמודים על יהדות. ארגון אור לאחים שנאבק במיסיון ובמניעת התבוללות, שלח מכתב חריף לשר החינוך יואב גלנט ולמנהלת בית הספר. נחרדנו לקבל פניות מהורים מזועזעים בשל לימוד ילדיהם במסגרת עבודת כיתה שנמסרה בזום. לא יעלה על הדעת שבבית ספר יהודי ילמדו תלמידים יהודיים בארץ ישראל, חומר מתוך הברית החדשה, ועוד תינתן על כך עבודה באורך 30 עמודים על חייו של ישו מתוך אותו הספר. אנו מבקשים את טיפולך המיידי והמסור בעניין חמור זה. לראות ולא להאמין. מוטי, אתה עם התגובות. כן, משרד החינוך מסר בתגובה. המשרד מחנך את תלמידי ישראל לאורם של ערכי היהדות, המורשת היהודית והציונות. המשרד פועל רבות לעודד את תלמידי ישראל למעורבות בקהילה, לערבות הדדית ולגיוס משמעותי לצבא ההגנה לישראל. אשר לספר הלימוד יצוין כי מדובר בספר לימוד משנת 2001, שנועד להציג בפני התלמידים את היסודות לצמיחת המערב. כן. בועז גולן, מצטרף אלינו. כן, אלל, תשמע, אני נזכר במה שחשפנו רק לפני שבוע, שבוע וחצי, בנושא צהל, בנושא הצהלי, כל הנושא של הנצרות, שלימדו את אלה שעוברים קורס בעיר הבאדים, מערך מגל, בצהל אמרו לנו בהתחלה, זה לא נכון, כן נכון, ואז בעצם הבהרנו להם והוכחנו למחרת, שהדברים אכן נכונים ובצהל מלמדים את החיילים. צהל בעקבות הפרסום בסיפור המרכזי בערוץ 20, הסיר את כל התכנים, גם מהאפליקציה, גם מהאתר של מערך מגל, וחיילינו, לשמחתנו, לא נחשפים יותר לחומרים האזויים האלה של הנצרות. אנחנו עם יהודי, צריך לזכור, חיילי צבא הגנה לישראל, 10,000 חיילים בשנה עוברים את הקורס הזה, ובשורה התחתונה הסירו בצהל. אנחנו מקווים עכשיו שבעקבות כאן חשיפה של מוטי קסטל על מה שקורה גם במערכת החינוך, גם שם ילמדו מצהל ויסירו את כל התכנים. בועז, תודה רבה. כן, מוטי עוד במשפט. עוד הוסיפו במשרד, אחת המצגות, זו שהוצגה פה בכתבה עם התכנים היותר קשים, זו עבודה של אחת המורות באופן עצמאי. אנחנו נחקור את זה, וככל שיהיה צורך לטפל, אנחנו גם נטפל. כן, תודה רבה, מוטי. מגפת הקורונה פגעה בהרבה אזרחים, בגוף ובנפש, גם לא מעט בפרנסתם של אזרחים רבים. כזהו הרצל ישרים, בעל חנות נעליים שעתידה להיסגר, יחד עם עוד חנויות, רחוב נוספות, שניזוקו עקב משבר הקורונה. ערב טוב, הרצל. ערב טוב. אז אתה בעצם בסוף החודש סוגר את החנות שלך אחרי כמה זמן? אחרי 7.5 שנים, שהחנות הייתה פעילה ופתוחה, אז הצטרכתי כן לזכור. סוף השנה האזרחית. וזה בגלל משבר הקורונה, או שהיו קשיים גם שלא קשורים? היו קצת קשיים, אבל ברוך השם התגברתי. אבל בסופו של דבר, עקב המצב הזה, שמצב העולמי, אז פגע משמעותית יותר, והצטרכתי כן לזכור. ומה עם הטענות באמת של המדינה, שהם נותנים פיצויים לבעלי עסקים? אתה לא קיבלת כאלה? כן, קיבלתי, אבל לא מה שמכסה את כל ההוצאות. אולי אפשר להגיד 20-30% ממה ש...
מכל ההוצאות. אני לא נדבר על הוצאות של בית שלא קשורות לחנות, כאילו הוצאות של החנות עצמה, עם כל ההוצאות מסביב, אז אולי 20-30%. ועכשיו בעצם עוד פחות מחודש אתה עתיד לסגור את העסק שלך. סוף שנה. מה אתה מתכוון לעשות הלאה? ומה אתה עבוד? אני שוב צפי, אבל לא יודע. בינתיים מה שכן, לצמצם את ההוצאות ולהוריד את כל הבלגן הזה מהראש. מבין שאתה אב לילדים? כן. ואשתך עובדת? אשתי כן עובדת. וגם סיפרו לי שאתה מתמודד, או יותר נכון, התמודדת עם מחלה. כן, לפני שנתיים גילו לי מחלה ברמה מאוד גבוהה, והתמודדתי עם כימותרפיה וכל זה. והייתה איזו תקופה מאוד מאוד לא נעימה ומאוד לא קלה, תקופה של חצי שנה, 7 חודשים. ומישהו מבין משפחה התנדב לעזור לי, והחזקתי את החנות. כדי לא לזכור ולא לפקוע עוד יותר ממה שהיה. אבל בסופו של דבר לאט לאט חזרתי, ומדי פעם גם עדיין הוא עוזר לי כדי להחזיק את החנות וכל זה, כי אני עדיין לא בתפקוד מלא, ולא יודע אם אני אחזור לתפקוד מלא או לא, אבל בסופו של דבר שבא המצב של הקורונה, אז העבודה שלנו, כי אני באזור חרדי ורוב החרדים, אז הקנייה הגדולה שלהם זה ערב חגים, ערב חג סוכות וערב חג פסח. אז בסגר הראשון זה בדיוק נפל בפסח, כן. סגר השני אותו דבר, נפל בסוכות. כן, בועז גולן שלנו רוצה גם כמובן להתייחס לדברים. הלל, תשמע, אני מכיר את הרצל, ערב טוב הרצל, ערב אני טוב. מכיר אותו, בוא נגיד, כבר כמה שנים, ואפילו פגשתי אותו, ואני חייב לומר לך, אני רואה את הפנים שלך הרצל עכשיו, אני אומר את זה גם לך, הלל, אני רואה את הפנים של הרצל, זה לא אותו אדם שהכרתי בעבר, זה איש שהיה כל כך שמח גם מהעשייה האישית שלו, מהחנות הקטנה שלו, ומהרצון להעניק לכל אחד את מה שהוא רוצה, כי גם אני עברתי שם, אני פשוט יודע. וכשאני מסתכל עליו עכשיו, אני באמת מבין את הצד הזה שלו, כמה הקורונה פגעה אנושות בעסקים, וכמה היא פוגעת אנושות בהרצל, ובאמת אנחנו כולנו צריכים לעשות כמה שיותר כדי לעזור לכולנו. זו השורה התחתונה, כדי כמה שפחות לנזק מהעסק הזה. חד משמעית. הרצל ישרים, תודה רבה. רפואה שלמה. אמן. תודה רבה לכם. תודה רבה. וכעת לנושא הבא, האם שר התקשורת יועז הנדל יואשם בפלילים? חומרי חקירה הועברו לפרקליטות, וכעת הם ממתינים לראות האם תיפתח חקירה כנגד השר ומעורבים נוספים. עם הפרטים כעת, אלי ציפורי, פרשן ערוץ 20. אלי, ערב טוב. ערב טוב, הלל ובועז. אז הסיפור הוא כזה, ניתן אור ירוק על ידי הפרקליטות למשטרה, לראש אגב חקירות, לחקור, לפתוח בחקירה למעשה פלילית נגד שר התקשורת יועז הנדל ונגד בכירי משרדו ובראשם דנה נויפלד, היועצת המשפטית לממשלה. זה בזכות עבודת הקודש שעושה אבי וייס, שהעביר להם חומרים ובמה מדובר, ויש לזה קשר מאוד עדוק לתיק 4000. יועז הנדל והיועצת המשפטית שלו דנה נויפלד כאמור קידמו את מתווה הסיבים האופטיים ואת מיזוג חברות גולניים סלקום, שמעניקות הטבות רגולטוריות בהיקף של מיליארדי שקלים לקבוצה, במיוחד לקבוצת סלקום. עכשיו, מה שמדהים הוא שאותו מתווה סיבים אופטיים עם הטבות הרבה יותר נמוכות לא אושר ותורפד בזמנו, בזמן שפילבר חיין כמנכ״ל משרד התקשורת, שלמה פילבר ונתניהו והנגבי אחרי זה כשר התקשורת. אז השאלה היא, למה כרגע מאושר מתווה שנותן הטבות במיליארדים, ואז לא אושר מתווה שהעניק הטבות כאמור נמוכות יותר, ועל בסיסו דרך אגב חלקו נכתב כתב האישום בתיק 4000. זה חמור. מה שקרה פה, שהדברים האלה, הטבות הענק האלה, ויכול להיות שהכל מוצדק, המתווה אמור לשפר את מריות הגלישה, זה נכון שנגרם נזק ענק של 50 מיליארד שקל מאז שתורפד המתווה שפילבר קידם, אבל המעורבות של דנה נויפלד, וצריך להדגיש, המעורבות של דנה נויפלד, זה מעורבות חמורה מאוד, כיוון שהיועצת המשפטית של משרד התקשורת היא בת זוגו של עורך דין דוד תדמור, שמטפל
במיזם הסיבים האופטיים של סלקום. כלומר, יש פה ניגוד עניינים חמור, והיא בכל זאת טיפלה בענייני סלקום. עכשיו, אני מפה, יש לי קריאה לחברי הליכוד, מתווה הסיבים האופטיים נמצא בשלבי חקיקה מתקדמים בכנסת. אני לא חושב שחברי הליכוד צריכים לתת פרס ליועז אנדל עד שתמוצא הבדיקה חקירה. כן. אלי, מה שחשוב, אבל כן, בוא נעשה את הדברים על השולחן. אם לאנדל היו קוראים בנימין נתניהו, הייתה נפתחת חקירה מיידית, שנינו יודעים שזה לא יקרה. נכון, אבל הליכוד, אתה צודק בועז, אבל הליכוד לא צריך להשתתף בהענקת הפרס הזה ליועז אנדל באישור רשמי של המתווה סיבים האופטיים, ולבוא ולהגיד, רבותיי, יש אור ירוק לפתוח חקירה, כמו שבדקו בזמנו של נתניהו והעבירו את זה לכתב אישום, זה התחיל למבקר המדינה ואחרי זה מהמשטרה, שלא תהיה אכיפה בררנית. אנחנו רוצים בדיקה, יש חומרים, יש אישור של הפרקליטות, בבקשה. עד אז אין אישור. חיכינו 5 שנים, נחכה עוד כמה חודשים. אלי ציפורי, עוד דברים מעניינים. תודה רבה לך על הדברים האלה. אנחנו נצא רגע להפסקה קלה. תודה וחג שמח. הסיפור המרכזי, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עם הנושא הבא, בעיית המסתננים עדיין נמשכת, טענות כלפי היעדר אכיפה נשמעים לא אחת. מוטי קסטל, אתה עם הפרטים. נכון, המדינה מעריכה שוב ושוב את החוק למניעת הסתננות מאז שנת 2013, אבל מסתבר שהיא לא ממש אוכפת אותו. בואו נצפה בכתבה שהכנו. אני מתחבל לפתוח את ישיבת ועדת הפנים והגנת הסביבה של הכנסת. לטובת הכנת הצעת חוק למניעת הסתננות, עבירות ושיפוט, הוראת שעה. ועדת הפנים של הכנסת החליטה אתמול להאריך בשנה נוספת את החוק למניעת הסתננות, ובו גם סעיף שאוסר על מסתננים להוציא את כספם מחוץ לישראל. החוק שחוקק כבר ב-2013 מנסה לתקן את העוול, שמאפשר למסתננים בעיקר מאפריקה להעביר סכומי כסף עצומים לארצות מוצאם, ובעצם להפוך את ההסתננות לישראל לבלתי כדאית. החבר'ה האלה הגיעו לפה לעבוד, הם הגיעו פה לתפיל כסף הביתה, כולם יודעים שהכספים זורמים החוצה, הם לא מזמן אספו משהו כמו 1.5 מיליון שקל, רק בשביל להעביר לאריתריאה באמצעות השבריר למלחמה בקורונה שאין שם. למרות שהחוק קיים, נתונים שהגיעו לידינו מציירים תמונה עגומה של אוזלת יד מצד הרשויות. החוק החשוב כמעט ובכלל לא נאכף. המצב שנחשף אתמול בוועדת הפנים הוא מצב בלתי מתקבל על הדעת. לא יכול להיות שחוק במדינת ישראל שחוקק כדי למנוע ממסתננים בלתי חוקיים להמשיך ולהנציח את בלוף הפליטות ולהעביר כספים לעצמם ולמשפחותיהם במדינת המקור שלהם באריתריאה לא יאכף בפועל. בתשובה לבקשת חופש המידע שהגיש המרכז למדיניות הגירה הישראלית שנלחם בתופעת ההסתננות, השיבה משטרת ישראל כי בין השנים 2013 לבין 2020 נפתחו בגין עבירה זו של איסור הוצאת כספים מישראל 2 תיקים בלבד. כן, במשך 7 השנים האחרונות טיפלה והעבירה המשטרה לפרקליטות רק 2 מקרים. בדברי ההסבר להצעת החוק נכתב כי אמצעים שיובילו להקטנת התמריץ הכלכלי להסתננות הם כלי יעיל ומשמעותי בהתמודדות עם התופעה. אנחנו יודעים שיש מאות ואלפי מסתננים שעוברים על החוק. אני מתכוונת לזמן את כל הגורמים האמונים במשטרת ישראל ובכלל לוועדה בראשותי לבחינת ההשלכות הכלכליות של ההגירה הבלתי חוקית על השלטון המקומי ומדינת ישראל כדי לקבל תשובות חד משמעיות. לא ניתן לזה להמשיך לקרות תחת שלטון החוק. כמו שזה נראה כעת, כל עוד לא מתבצעת כמעט שום אכיפה, לבקשות החוזרות ונשנות של הממשלה להאריך את תוקף החוק אין שום משמעות בפועל למניעת ההסתננות. משטרת ישראל מסרה בתגובה. משטרת ישראל מממשת את סמכותה ככל שעולה הצורך לבצע פעולות חקירה כאלה או אחרות, הרי שהן מתבצעות בהתאם, ללא משוא פנים וללא קשר לזהותו או מוצאו של החשוד, וכך גם בעבירות. נשאו פנייתכם. כן, ואנחנו רוצים כעת לצרף אלינו באולפן את עורך הדין דוקטור יונה שרקי, היועץ המשפטי של המרכז למדיניות הגירה. לא פספסתי כלום. ערב טוב. ערב טוב. אז באמת אנחנו רואים פה היעדר אכיפה. למה זה קורה? תראה, במדינת ישראל יש הרבה מאוד לחץ חברתי שתחת האצטלה של הנושא האנושי. האנשים האלה מסכנים, האנשים האלה באים לפה כדי להתפרנס מכיוון שהם מה לאכול. וממילא
זה יוצר לחץ ציבורי מאוד גדול, הן על הממשלה והן על הרשויות, כך שלמעשה, בסופו של יום, אנחנו עדים לכך שיש נסיגה מהחקיקה בישראל, יש נסיגה שיטתית, גם מהאכיפה של החקיקה, אבל גם מהחקיקה עצמה, אם זה בבית המשפט העליון, שפוסל לא אחת ולא פעמיים וכבר שלוש חוקים שנועדו למגר את הסוגיה של ההסתננות בישראל, ואם זה על ידי האכיפה עצמה, על ידי גורמי האכיפה, שאמורים לאכוף את החוק הזה, וממילא לא אוכפים אותו. אז מי בעצם האשם? מי בעצם האצבע המאשימה? למי היא מופנית? מי הוא לא עושה את העבודה שלו ונותן למחדל הזה להמשיך ולקרות? תראה, בסופו של יום, מי שאמור לאכוף זו ממשלת ישראל. לא, לאכוף זאת המשטרה. זה הגופים, זה הגופים. המשטרה. גופי הממשלה. עכשיו, בסוף, זה, ההחלטה היא בעצם מתקבלת שם. אמנם יש קשיים, יש קשיים, בית המשפט העליון מיישר כל הזמן את הממשלה, מונע ממנה לפעול בצורות כאלה ואחרות, כאשר לשיטתו הדברים נעשים בצורה שנוגעת את חוקי היסוד וכן הלאה. אבל מהותית, אם יש חוק שצריך לעבור תיקון, הוא צריך לעבור תיקון, אבל ודאי לא להיות מסורס מכל אפשרות לאכוף אותו. זה עיקר הדברים. עכשיו חשוב לציין, מעבר למה שראינו בכתבה, אנחנו לא עוסקים אך ורק בהסתננות מאפריקה. יש כאן הסתננות מסיבית מאוד ממזרח אירופה, שעוסקת בעיקר בהעברת כספים חזרה הביתה לאוקראינה, גיאורגיה וכן הלאה. והדבר הזה הוא בכלל לא קשור רק לנושא האפריקאי. האפריקאים, בסופו של דבר, המסתננים מאפריקה מהווים רק רבע מסך המסתננים למדינת ישראל, והסוגיה של ההסתננות למדינת ישראל והעברת הכספים חזרה לחוץ לארץ, כן, ממילא סוגיה הרבה יותר רחבה. עורך הדין יונה שרקי, תודה רבה שהגעת אלינו, חנוכה שמח. תודה רבה. ואנחנו עוברים לנושא הבא, מזג האוויר. החורף מגיע, החזאי היקר ליאור סודרי. ערב טוב. ערב טוב. בימים האחרונים אנחנו מצפים להתחממות, מזג האוויר אפילו יהיה חם מהרגיל, בין 2-4 מעלות. שבת מדהימה, מזג האוויר חמים. אפילו... אפשר לצאת לטייל. אפשר לצאת לטייל. אפשר לקנות כביסה. אפשר, מזג האוויר אפילו עם חולצות קצרות. חולצות קצרות. חולצות קצרות בצהריים. בדצמבר. אני לא בטוח, בירושלים גם? גם בירושלים. רשמתי. גם במרכז הארץ. יום ראשון עדיין חם מהרגיל, וביום שני אנחנו מצפים למהפך במזג האוויר. בשעות הבוקר עדיין מזג האוויר יהיה חמים. לקראת אחר הצהריים יחדור בהדרגה לאזורנו אוויר קריר יותר ולח. ולקראת יום שלישי אנחנו מצפים למערכת חורפית, קרה וקשומה, שתלווה אותנו לפחות עד אמצע שבוע הבא. אז אם אני מבין נכון, מיום שני שינוי במזג האוויר שצפוי להיות חמים בסוף השבוע ותחילת השבוע, ואז כמה ימים של מזג אוויר סוער? לא יודע אם הגדרה של סוער, אבל מזג אוויר גשום, חורפי, מעילים. חורף. הרבה גשם, חורף לגמרי. וככה יש איזשהו צפי למשהו מתקדם יותר, לשלג מתישהו? את זה יהיה פרד רק שבוע לפני. זה כרגע... מה שמעיין את הירושלמים, ליאור. ברור, ברור לי. אז עד כה אני מבין שהמערכת החורפית יחסית לתחילת החורף סוף הסתיו, יחסית גשומה מהרגיל? תלוי באיזה אזורים בארץ. יש אזורים שטיפה מתחת לממוצע, ויש אזורים שאנחנו מעל. בסך הכל זה ממוצע, אבל בואו נעבור את אמצע השבוע הבא, ונראה לאן נתקדם. בועז גולן, אז אנחנו כמובן, לפני שאני אגיד לך לילה טוב, מזג האוויר צפוי להיות נעים ונוח. אתה מתכוון לטייל בשבת? אני מטייל ליד הבית ולבית הכנסת, רק שאתה יודע, עכשיו קורונה, אז... הכל ככה מסביב נבצר. לבית, ואנחנו נחים, בשבת נחים, מנוחה, שבת מנוחה. שבת ואני נפש, ללא ספק. בועז גולן, תודה רבה שהיית איתנו. ליאור סודרי, תודה רבה גם לך. אנחנו יוצאים כעת להפסקה, פרסומות, ומיד לאחריה, הפטריוטים, תודה רבה שהייתם איתנו הערב. הסיפור המרכזי, סוף שבוע נעים ושקט.